כן. כי האדם רגיל להאשים אחרים בבעיות שלו. והאדם רגיל לגלגל את האחריות שלו על כולם, מלבד לקחת את האחריות כולה רק על עצמו בלבד. בסוגריים, וכאשר האדם לוקח רק על עצמו את כל האחריות כולה, כמו אלוהים ממש, אז ממילא הכל טוב. מה זה אומר? עכשיו תמיד קוראים פסקה, ואחר כך קוראים אותה עוד פעם ומסבירים. כן, כי האדם רגיל להאשים אחרים בבעיות שלו. כן, זה ברור. כן, זה ברור. בן אדם תמיד רגיל להאשים אחרים בבעיות שלו. מה הכוונה אחרים? או אנשים אחרים או דברים אחרים. למה קרה לך? בגלל זה, למה זה? בגלל זה. תמיד יש לו איזה סבב. משהו אחר. והאדם רגיל לגלגל את האחריות שלו על כולם. הוא לוקח את האחריות שלו, ואומר, זה לא אני אחראי זה, הוא אחראי זה, הוא תמיד מגלגל את האחריות על מישהו אחר. מלבד, לקחת את האחריות כולה, רק על עצמו בלבד. מה זאת אומרת? שום בן אדם בעולם לא לוקח את כל האחריות על עצמו, זאת אומרת, גם אם הוא לוקח את האחריות, הוא תמיד אומר, אני מוכן לקחת אחריות, אבל גם הוא אשם, אבל גם זה גרם. הוא לא לוקח את כל האחריות, ואם הוא לוקח את האחריות, הוא לא לוקח את כל האחריות כולה. אז כאן כתוב שהאדם תמיד מעביר את האחריות שלו לאחרים, אבל הוא אף פעם לא מוכן לקחת את כל האחריות כולה, רק על עצמו בלבד. אין דבר כזה. מי היחיד בעולם שיכול להגיד לך, אני לוקח את כל האחריות רק על עצמו בלבד? אלוהים. מי אומר לך, תקשיב. מה, אתה לוקח את האחריות? זה אחריות עליי, לא אחריות עליך. אני אלוהים, לא אתה אלוהים. איזה זכות אתה לוקח את האחריות? זה אני עשיתי, זה לא אתה. זה אלוהים אומר. זאת אומרת, מהתודעה של אלוהים, האדם אמור לקחת את כל האחריות רק על עצמו. דוגמה, נגיד עכשיו רצחו את המשפחה הזאת באיתמר, מי אחראי לזה? בן אדם אומר, מי אחראי לזה? הטרוריסטים. לא, לא, אתה אחראי לזה. אתה אחראי לכל מה שקורה. כל מה שהיה או רביעי, אתה אחראי, הכל. עכשיו, לכאורה, זה נשמע דבר רע, כי אם בן אדם ייקח על עצמו את כל האחריות כולה, רק על עצמו, שרק הוא אחראי, לכאורה זה מאוד אכזרי. אבל לכן כתוב בסוגריים, כאשר האדם לוקח רק על עצמו את כל האחריות כולה, כמו אלוהים ממש, אז במילה, הכל טוב. למה הכל זהו? זה לא מובן. זאת אומרת, אם היית מבין, אם בן אדם אומר, אני לוקח את כל האחריות כולה, והוא לא באמת מתכוון לזה, כי הוא אומר, כן, אבל לא באמת אני אחראי לזה. אז הוא מרגיש שזה רע מאוד. מה, אני אחראי לכל פשעים, אני אחראי לכל דברים, זה מאוד רע. אבל אם אתה באמת מבין שאתה אלוהים, ובאמת אתה מבין שאתה אחראי לכל מה שקורה, אז הכל טוב. איך יכול להיות רע? אם אתה עושה את כל מה שקורה, איך יהיה רע? כי אתה עושה דברים רעים. לא, רעים למי? זה רע, תקשיבי, רע. זה חפי, תחפי. מה אתה עשית את זה? רק שאתה לא רוצה את זה. רע, זה רק שאתה לא רוצה את מה שקורה. אבל אם אתה לוקח את כל האחריות, זאת אומרת, אתה אומר, כל מה שקורה זה אני רוצה שהוא יקרה. אני רוצה, זהו. מה זה נקרא לקחת האחריות? אלוהים, מהפרספקטיבה של אלוהים. תחשבי שאת נכנסת לראש של אלוהים, ואת אומרת, כל מה שקורה פה, אני לוקח את האחריות, זה אני רוצה את זה, זה אני גורם לזה לקרות. יכול להיות לך רע? לא. למה? כי זה הכל זה מה שאת רוצה. עכשיו, זה דבר שהוא לא יקרה לאנשים. נכון, כי יש פה הרבה דברים עוד קודם שצריך להבין. זה ברור, זה ברור. אבל הקונספט בכלל לא הבין לי. מה זאת אומרת? שאני אלוהים אחראי לכל מה שקורה, מה זאת אומרת? מה זה השפיות האלה? כן, איך הגעת לזה, מיכל? אבל לכן הספר הזה קוראים לו להיות אלוהים. זה המטרה של הספר, להביא אותך לחוויה, שזה הדבר הקטן. אני תמיד מזכיר לכם שלהיות אלוהים, מה שאני מסביר לכם, זה רק דבר קטן. כי יש מעל זה דבר יותר גדול. אבל זה עוד אפשר להבין. נדבר ברצינות, להרגיש שאת עושה את הכל זה חוויה קטנה. יש מה זה? עוד אחד יותר גדול שהוא הסוף. אבל בשביל המחשה, אז אני אומר שאחד תהיה אלוהים תחווה שאתה עושה את הכל. כי מעל זה זה אחד בכלל. אחד זה מעלה אני עושה את הכל. בכל מקרה, הספר הזה מה הוא אומר בעצם? האחד שאתה מדבר עליו זה ההשתבות? מה זה האחד? שאין אצלך הבדל בין אני עושה לבין לא עושה לכן עושה עשה אלוהים, עבודה. כן, אבל הכי אחרון, הכי גבוה. עכשיו, אז מה הספר אומר? האדם רגיל להאשים אחרים הבעיות שלו, והוא מגלגל את האחריות על כולם, מלבד לקחת את האחריות כולה רק על עצמו בלבד. מה זאת אומרת? הוא לא חווה שהוא אלוהים. נכון? הוא לא חווה שהוא אלוהים. ולכן הוא לא לוקח את האחריות על עצמו.
הבנו את הדבר הזה? כן. עכשיו, אבל אם האדם היה לוקח את האחרות על עצמו, אז בהתחלה הוא היה מרגיש רע, כי הוא אחראי. נגיד, בן אדם עשה תאונה, הוא לוקח את האחרות על עצמו, הוא מרגיש רע. אבל אם הוא מבין שהוא באמת אלוהים, ושהוא אחראי לכל מה שקורה בעולם, אז הכל זה כרצונו, אז הכל טוב כבר. אבל זה לא מלמדים אף אחד, אז אני מלמד את זה, הנה דרך חדשה.